פרק שמיני, המורה לשיקויים. שם, סתכל, איפה ליד הילד הגבוה עם השיער הג'ינג'י. מה זה עם המשקפיים? ראית את הפנים שלו? ראית את הצלקת שלו? הלחשושים ליוו את הארי מרגע שיצא מחדר השינה באותו בוקר. תלמידים שעמדו בתור להיכנס לכיתות נעמדו על קצות האצבעות כדי להביט בו, או שחזרו על צעדיהם כדי לעבור לידו שוב במסדרון, ולטשו בו עיניים. הארי לא אהב את זה, כי זה הפריע לו להתרכז בניסיון למצוא את הדרך לשיעורים. היו בהוגוורטס 142 גרמי מדרגות. מדרגות רחבות, גולשות, מדרגות צרות, מתנדנדות, מדרגות שהובילו למקום אחר בימי שישי, וכאלה עם מדרגה אחת שנעלמה באמצע וצריך לזכור לדלג מעליה. חוץ מזה, היו גם דלתות שנפתחות רק אם מבקשים בנימוס או מדקדקים אותן בדיוק בנקודה הנכונה, ודלתות שבכלל לא היו דלתות, אלא קירות שהעמידו פנים. והיה קשה מאוד לזכור איפה כל דבר, כי היה נדמה שדברים זזים כל הזמן. האנשים בתמונות היו הולכים לבקר זה את זה, והארי היה משוכנע שגם חליפות השריון התהלכו בחופשיות. גם רוחות הרפאים לא הקלו. זה תמיד היה מפתיע כשאחד מהם הגיח לפתע דרך הדלת שבדיוק ניסיתם לפתוח. ניק, כמעט בלי ראש, תמיד שמח להראות לתלמידים החדשים של גריפינדור את הדרך הנכונה, אבל פיו, המפחידן היה שווה שתי דלתות נעולות ומדרגה נעלמת אם נתקלתם בו בדרך לשיעור. הוא היה מפיל על ראשכם פחי אשפה, מושך את השטיח מתחת לרגליכם, מיידע בכם חתיכות של גיר או מתגנב מאחוריכם, תופס לכם באף וצועק, «השנוז בידינו! עוד גרוע מפיו, אם דבר כזה ייתכן, היה השרת ארגוס פילץ'. הארי ורון הצליחו להרגיז אותו כבר בבוקר הראשון. פילץ' גילה אותם מנסים לעבור בכוח בדלת, שלרוע מזלם התברר שהיא הכניסה למסדרון האסור בקומה השלישית. הוא לא האמין שהם הלכו לאיבוד, והיה משוכנע שהם מנסים לפרוץ פנימה בכוונה. הוא איים לנעול אותם במרתפים, עד שהפרופסור קווירל, שבדיוק עבר שם, הציל אותם. לפילץ' הייתה חתולה שקראו לה גברת נוריס. יצור הזה בצבע אבק, עם עיניים גדולות ובולטות כמו פנסים, בדיוק כמו עיניו של פילץ'. היא הייתה מסיירת במסדרונות לבדה. ברגע שמישהו הפר לעיניה את אחד הכללים, אפילו אם בוהן רגלו חצתה את הקו, היא הייתה חשה ומביאה את פילץ', שהיה מגיח, מתנשף תוך שתי שניות. פילג' הכיר את המסדרונות הסודיים של בית הספר יותר טוב מכל אדם אחר, אולי מלבד התאומים, והיה מסוגל להופיע פתאום בהפתעה כאילו היה אחד מרוחות הרפאים. כל התלמידים שנאו אותו, וחלקם טיפחו בסוד רצון עז להכניס לגברת נוריס בעיטה. ואם בסוף, אחרי כל זה, הצלחתם להגיע לשיעור הנכון, הקשיים רק התחילו. כפי שהרי גילה עד מהרה, נדרש הרבה יותר מאשר נפנוף שרביט ואמירת כמה מילים מצחיקות כדי לעשות קסמים. הם בחנו את שמי הלילה בטלסקופים שלהם כל יום רביעי בחצות, ולמדו את שמותיהם של הכוכבים השונים ואת מסלוליהם של כוכבי הלכת. שלוש פעמים בשבוע הם יצאו אל החממות שמאחורי הטירה כדי ללמוד את תורת הצמחים ממכשפה שמנמנה וקטנה בשם פרופסור ספראוט, ושם הם למדו איך לטפל בכל הצמחים והפטריות המשונות, ואיך להשתמש בהם ולמה. השיעור המשעמם ביותר היה השיעור בתולדות הקסם, שהיה השיעור היחיד שהועבר על ידי רוח רפאים. הפרופסור בינס כבר היה איש קשיש ביותר, כשיום אחד הוא נרדם אל מול האח בחדר המורים, והתעורר למחרת בבוקר בלי גוף. בינס דיבר ודיבר, והם התאמצו לרשום מהר את כל השמות והתאריכים, וככה בלבלו בין אמריק הגדול ליוריק המוזר. הפרופסור פליטיק, המורה ללחשי קסם, היה קוסם זערורי שנאלץ לעמוד על רימת ספרים כדי שראשו יגיע מעל השולחן שלו. בתחילת השיעור הראשון שלהם, הוא נטל את מחברת הנוכחות, וכשהגיע לשמו של הארי, הוא פלט צפצוף נרגש, נפל ונעלם. הפרופסור מגונגל הייתה סיפור אחר לגמרי. הארי צדק בהחלט כשהחליט שלא כדאי לעצבן אותה. היא הייתה קשוחה וחכמה, והטיפה להם מוסר מרגע שהתיישבו בשיעור הראשון שלה. שינויי הצורה הם הקסמים המורכבים והמסוכנים ביותר שתלמדו בהוגוורדס», אמרה. מי שלא ינהג כשורה בשיעורים שלי, יוצא החוצה ולא יחזור. ראו, הוזהרתם! ואז היא הפכה את השולחן שלה לחזיר, ובחזרה לשולחן. זה השאיר רושם עמוק על כולם, והם היו להוטים להתחיל, אבל מהר מאוד הבינו שיעבור עוד זמן רב לפני שהם יוכלו להפוך רהיטים לחיות. אחרי שמילאו את המחברות בכל מיני נוסחאות מורכבות, כל אחד מהם קיבל גפרור, והתחיל לנסות להפוך אותו למחט. לקראת סוף השיעור, רק הרמייני גריינג'ר הצליחה לשנות משהו בגפרור שלה. הפרופסור מקגונגל הראתה לכיתה איך הגפרור נעשה כסוף ומחודד, והעניקה להרמייני חיוך נדיר. השיעור שכולם חיכו לו היה שיעור ההתגוננות מפני כוחות האופל, אבל התברר שהשיעור של מר קווירל היה בדיחה ולא הרבה יותר מזה. בשיעור שלו היה ריח חריף של שום. כולם אמרו שזה נועד להגן עליו מפני ערפד שפגש ברומניה, ושעד היום קווירל פוחד שמא יחזור ויחסל אותו. את הטורבן שלו, כך סיפר להם, הוא קיבל במתנה מנסיך אפריקאי כאות תודה על כך שהצליח לגרש מממלכתו זומבי בעייתי, אבל הם לא לגמרי האמינו לסיפור הזה. ראשית, כי כששיימוס פיניגן ביקש בהתלהבות לשמוע איך קווירל נאבק בזומבי, פניו של קווירל נעשו ורודים, והוא התחיל לדבר על מזג האוויר. וחוץ מזה, הם שמו לב שהטורבן הדיף ריח משונה, והתאומים טענו בתוקף שגם הטורבן מלא שום, כדי שקווירל יהיה מוגן בכל מקום. הארי נרגע כשגילה שהוא לא מפגר יותר מדי לעומת כל האחרים. רבים מהתלמידים הגיעו ממשפחות של מוגלגים, וכמוהו גם הם לא ממש ידעו עד אז שהם קוסמים ומכשפות. היה כל כך הרבה חומר ללמוד, שאפילו לרון לא היה יתרון בולט. יום שישי היה יום גדול בשביל הארי ורון. זו הייתה הפעם הראשונה שהם הצליחו לרדת לארוחת הבוקר באולם הגדול בלי ללכת לאיבוד אפילו פעם אחת. מה יש לנו היום? שאל הארי את רון בזמן שהוא סוכר לדייסה שלו. שעתיים של שיקויים עם התלמידים של סלידרין, אמר רון. סנייפ עומד בראש בית סלידרין. אומרים שהוא תמיד מעדיף אותם בשיעורים. תכף נראה בעצמנו אם זה נכון. חבל שמגונגל לא נותנת לנו עדיפות, אמר הארי. הפרופסור מגונגל עמדה בראש בית גריפינדור, אבל זה לא מנע ממנה לתת להם ערימה גדולה של שיעורי בית יום קודם לכן.